גם היום אני רוצה להראות לכם משחק יחסית חדש, קלאש רויאל. זה הדק שלי, דק מאוד טוב, אני אוהב להשתמש בו. ועכשיו אני אראה לכם כמה ריפליים. ניצחתי מישהו שהיה בארנה 5. כל אחד חיכה ל10 אליקסיר. הוא התחיל עם הוג ריידר ומוסקטיר. שמתי ארצ'רס, גובלינס וספיר גובלינס. הוא שם לי זאפ ושמתי לו ג'יינט. בינתיים רק הג'יינט והארצ'רס לבד. עכשיו שמתי בומבר וככה הורדתי לו טאוור ראשון. שם וויץ' לא במקום טוב, טעות שלו. בינתיים הבומבר הורד גם את לא זוכר איך קוראים לזה, אבל הוא הורד אותם. והנה ירד לו את טאוור ראשון. שמתי גם עוד ארצ'רס. והג'יינט שלי יורד, כאן הוא כבר ויתר. מבין שהוא הפסיד כבר, אז הוא ויתר. לא שיחק. אם הוא היה שם לי בומבר, לא הייתי מנצח את המשחק הזה ב3. אבל יכול להיות שהייתי מנצח. שמתי ג'יינט ואז פיירבול. וככה נגמר המשחק. הג'יינט אבל הורד את טאוור, לא פיירבול. הנה פיירבול. הנה, ניצחון ראשון. אוקיי. עכשיו נעשה משחק בלייב. כמו שאתם רואים, יש לי את המג'יקל צ'סט. קיבלתי אותה עכשיו בקרב הקודם. יש לי 1264 גביעים. ועכשיו נשחק קרב בלייב. אוקיי, הוא רמה 7, כמוני. אוקיי, יש לי כאן ג'יינט, אוקיי. נראה לי אני הולך לתקוף אותו בהתחלה. לא נשים את הג'יינט יותר מדי מאחורה. אוי, הוא היה ארנה 5 ו6 נראה לי. או שזה לי 5, לא זוכר כל כך. אוקיי, שמתי גובלינס וארצ'רס. אוקיי, יש לו פקה, מיני פקה. נשים ספיר גובלינס. אוקיי, יש לו זאפ. נראה לי הוא ארנה 6 הוא היה. נראה לי הוא ירד בכוונה. אוקיי. כל הסיכויים היו נגדי והוא מוביל. אוקיי. ואני מוביל. אוקיי, לי אין אידים בכלל. ולא יש את level 2. הקטנים האלה מאוד חזקים, אבל יש להם קצת מאוד חיים. אוקיי. אוי, הוא שם לי עוד אחד. זה ממש מעצבן. עם בומבר שיורד אותם ישר על ההתחלה וגובלינס. וגם ארצ'רס. אוקיי, זה פוש שנראה לי יורד. לא. עדיין יכול להיות אבל שזה יורד לו את הטאוור. לא יש לו מיני פקה שהולכת להוריד לי את הג'יינט. אבל עדיין לא יש לו זאפ גם. אוקיי. בינתיים המצב די לטובתנו. נשים עליו פיירבול. אני הזכרתי איך קוראים לזה פייר ספיריטס. אוקיי, הוא בינתיים לא נגע לי בבניינים. אוקיי, הוא נגע. נשים גובלינס, שהם לא יגעו בבומבר. בומבר וארצ'רס, אוקיי. בומבר זה מאוד חזק. אם אתם מתעלמים ממנו, רוב הסיכויים שתפסידו. הם מנצחים את הפקה בשניות. לא, יש לו זאפ. אוקיי, פקה אל תביא עוד מקה. אוקיי, יש לנו רגע נשים אירוז. כן, לא כל כך, כן, לא את המיניונורד. אני לפני ששמים עליי מיניונורד ובטים. אוקיי, יש לנו ג'יינט, בומבר וארצ'רס. אוקיי, זה יכול להוריד לו את הטאוור. ספיר גובלינס, מזל שחיכיתי עם זה. אוי, יש לו קנון, חבל. זה יכול להרוס לו את הטאוור. עם פיירבול, כי אני ממש לא רוצה שזה יביא מכה. וגם עכשיו נשים אירוז שמחכה לו, לא הביאו מכה אחת. ארצ'רס, נשים. הבניין שלו על קצת מאוד חיים. אוקיי, גם שלי, הוא עלה ליתרון. אוקיי, נראה לי אנחנו נגיע לאוברטיים. כן, הגענו לאוברטיים. גובלינס, יש לו פיירבול שהולך להרוס לי הכל. מזל שחיכיתי עם ארצ'רס ושמתי אחרי.
שיט, יש לו מיני פגו, כמובן שהוא ישם לי אותה. אם הוא לא ישם לי אותה הייתי מנצח. טוב, לא שמתי היום את הגובלינת. אוקיי, נשים רוז נגד הגובלינים בחבית. נחכה, ג'יינט, אוקיי. ארצ'רס. ספיר גובלינס. בומבר. נקווה שאני אוריד לו את הטאוור לפני שהוא יוריד לי. אוקיי, פיירבול. אוקיי. בומבר. לא, בומבר לא הביא מכה. יש לו קנון שיכול להרוס לי את כל העניינים. לא, פיירבול של... איזה באסה. טוב, ניצח אותי. גוד גיים. הייתי קרוב. כך קרוב. טוב, זה הכל היום. נתראה בסרטון הבא.